שנת 70, הכרתי אותו ב... על יד קולנוע גילת באר שבע. לקחתי טרמפ וקפיץ אותי עם האופנוע. אהבתי אותו. התחתנו בשנת 73. אז דיברתי איתה והעליתי אותה לבית, הייתי גר על ידה. הייתי גר בבאר שבע. הייתי עובד שם מ-68. אז בשנות ה-70 הכרתי אותה, יצאנו שנתיים, שלוש. הבאתי אותה לכפר, התחתנו פה. ההורים שלה ב-75, נודע להם שהיא פה, באו לפה עם משטרה, זה, רוצים להחזיר אותה לבית, היא בשום אופן לא רוצה לבוא. הוא אמר לי, אני ערבי, מההתחלה. הוא לא בגד בי או שעשה זיוף. הוא אמר לי שאני ערבי. ואני אמרתי להורים שלי שאני הכרתי בחור ערבי, ואני מתחתנת איתו. לא היה קשה בהתחלה. זה משפחה דתייה, וזה, לא קיבלו את זה. אז ברחתי לכפר. עוד. לא, אף אחד לא... הלכתי אליהם אז בשנות ה-70. אמרתי להם, אם אתם מרוקאים, אני ערבי, הדם שלי יותר חמור ממכם. מי שיפגע באשתי, אני יורה בו. אח שלה הקטן, עד היום הוא לא משלים עם זה. הוא אומר, קשה לי לעכל את זה שהיא נשואה עם ערבי. אין לי שום נתק איתם, אין לי שום יחס איתם. אני 43 שנה לא מדברת עם אחים שלי. והייתי בריון בילד הראשון. ואמר לי, אחי הגדול, למה את מתאסלמת? למה לקחת ערבי? אז אמרתי לו, זה הגורל של בן אדם, זה המזל שלי. ואני מאמינה במזל. אז את אומר לי, את תתאסלמי, תישארי לפי הדת. אמרתי לו, לא. אני חיה עם ערבי ואני מתאסלמת. ברגע שאני נולד לי ילד, התאסלמתי. כי לא רצו עד שילדתי את הילד הראשון. משרד הדתות. היה לחץ מהמשטרה, לא יודע איך היה, לא רצו. עד שנולד הבן, הסלימו אותה בתסלימה. לשרת. זה חשוב לי. כי גם אחי נפטר שם, והבן אחי נפטר, ואני לא רוצה. בשביל זה אני לא רציתי שיגדלו הילדים שלי וילכו לצבא. זה גם חשוב. רצו להבריח אותי בשנת 75 לצרפת. אחים שלה והשוטר הזה, הקצין משטרה שהיה בכרמיאל. ואמר לי, אני אתן לך כסף, אני אתן לך וילה בצרפת. ואני אתן לך הכל, תעזבי את מוחי. אמרתי לו, לא. אבל אהבה ניצחה. הייתי חזקה. יאללה. אלה, אלה. יאללה. דובר דובר. היום התחילו ערביות להתחתן עם יהודים גם. יש, אני מכיר כמה מקרים שיהודים נשואות לערבי, חיים ביחד. כמה שנים יש התבלבלות לגמרי אחרת. היה לנו משפחה, אנשים, שכנים, אין שום הבדל בין ערבי ליהודי. כולם אותו דבר, אני אומרת.